שמי שטרנר אברהם, אני יושב ראש עמותת אש"ק, מנוהלת על ידי הנהלה מתנדבת כולה, נעזרת בצוות מקצועי מעולה בשכר, שמשרת את כל הגמלאים בקריית ביאליק. יש לנו שני מרכזי יום, אחד לתשושי נפש, מרכז בית ירקוני, ויש לנו מרכז יום לאנשים עצמאיים גאולים. מרכזי היום תפקידם לשרת את האוכלוסייה המבוגרת, להביא אותם תחת גג אחד, שיוכלו ליהנות ממגוון פעילויות. המרכזים פועלים משעה 7 בבוקר עד שעה 1:30 או 2, עושים אותם 5 ימים בשבוע. מיועד לקשישים תשושי נפש, חולי אלצהיימר, דמנציה ומחלות אחרות. יש לנו הסעות קבועות, 2 נהגים, רכב של כיסאות גלגלים ורכב רגיל. אנחנו אוספים את האנשים בבוקר מהבית ומחזירים אותם בצהריים בתום הפעילות לבית. ברגע שהקשישים מגיעים עד השעה 9 בבוקר, הם מקבלים כאן ארוחת בבוקר, ולאחר מכן הם נכנסים לפעילות. הפעילות היומיומית בעצם מתחילה אצלנו בהתעמלות בוקר ומשחקי זיכרון. לאחר מכן יש פעילויות שונות ומגוונות. יש לנו גינון, יש טיפול באמצעות בעלי חיים. מגיע להם כל שבוע חיה חדשה, אנחנו לומדים על החיה. אני מספרת להם מה היא אוכלת, איך היא מתנהגת, איפה היא חיה וכולי. אנחנו מאכילים את החיות מדי פעם, מלטפים כמובן, מה שאפשר מלטפים, ואני תמיד מוסיפה להם משלים, סיפורים שקשורה לבעל החיים שהבאתי. המגע מאוד מאוד חשוב, אני משתדלת להביא חיות פרוותיות, ואם זה לא פרותי אז אני מביאה גם וגם, כמו עכשיו נאמר, צב שהוא פחות נעים למגע, אז יש את הארנבת. שהיא יותר נעימה, משמח אותה מאוד, כל הקטע התחושתי מאוד מתחזק אצלהם. מעבר לפעילות של טיפול בבעלי חיים, יש ריקודים, מוזיקה, קריוקי. בבית יש לנו חדר סנוזלים, חדר גירוי חושים. העבודה שם נעשית בדרך כלל באופן פרטני, 1 על 1. ומחר מרכז ומרכז קטן, ניתן לחוות באופן אישי לכל אחד את יום הולדתו. יש פה את הצוות החם, המסור והאוהב שדואג לחגוג כמו שצריך. נמצאת כאן 5 שנים בבית ירקוני. אני מגיעה לכאן כל בוקר עם הרבה רצון, עם המון אהבה. מאחר והתחושה היא באמת שמעבר למה שאני נותנת, משתדלת לתת, אני מקבלת המון חזרה. כמו שאמרת, בשבילי להגיע לכאן לכל יום ויום יום זה פשוט חגיגה. אלה מתנדבת בבית ירקוני כבר 12 שנה. יצאתי לפנסיה וכל הזמן אני בהתנדבות. אני מגיעה פעם בשבוע. התפקיד שלי לעזור לאנשים בעבודות יד. אנשים שזקוקים לעזרה, אנשים שהם שמחים לעשות עבודות יד, וזה מוסיף להם הרבה מאוד. וזה נותן להם גם שמחה שהם מצליחים לעשות עבודה, וגם לפעמים הם גם מבקשים אותה הביתה בשביל להוכיח למשפחות שלהם אולי גם שהם יודעים משהו לעשות. אבל כשבאתי הנה וראיתי את האנשים שזקוקים
וגם את האהבה שלהם. אני גם מקבלת פה ושם חיבוק ונשיקה מאנשים שמצליחים, זה נותן לי נותן הרבה מאוד. הצוות פה בבית ירקוני, אני יכולה להגיד שזה צוות מעולה, החל מהמנהלת וגמור במנקה. הם נותנים הכל לאנשים. אני אוהבת לבוא, זה לא קל לי, מבחינה נפשית גם, אבל כשאני יוצאת מפה, אני מרגישה שתרמתי הרבה לאנשים, ואני גם מקבלת אהבה מהם. שמי קרן גולן, ואני מנהלת מרכז יום גאולים בקריית ביאליק. המבקרים שלנו מגיעים בבוקר עם הסעות שלנו מהבית. כשמגיעים לפה, הם מקבלים ארוחת בוקר. לאחר ארוחת הבוקר העשירה, הם מתחילים בפעילויות. יש לנו בכל בוקר התעמלות, המותאמת לקשישים. הקשישים שלנו גם מבקרים במשתלות, ויש חוג גינון פעמיים בשבוע. כבר פורחים נרקיסים בשמורות הטבע, מרבדים נפרסים בשפלת החוף. מי שאוהב יצירה, יש לנו ציור פעמיים בשבוע. קרמיקה, 3 פעמים בשבוע, כשאנשים מגיעים, מקבלים את החומרים, הם שורפים את החומרים במקום וזוכים לקחת אותם הביתה. את עושה משיכות ממש קצרות. הנה זה. איזק סמואל. אני 4 שנים פה, ובכל החוגים, ואני מאוד מרוצה מהממונים. ואיזה חוגים אתה כאן? כל החוגים, זאת אומרת, עם קרמיקה, ציור. זה ציור שאתה ציירת? זה ציור שאני ציירתי, אבל בעזרתה של קטה. מי שפעיל פה ובא לחוגים, יכול להיות מרוצה. 3 פעמים בשבוע. יש פה פיזיותרפיה למבקרי הבית. בכל בוקר נפתח אצלנו חוג של מלאכת יד, והוא פתוח כל היום, כל יום. החוגים משולבים ברקמה, בסריגה, בתפירה, יש עיסת נייר, וזה חוג מגוון ומעניין מאוד. פעמיים בשבוע יש לנו מוזיקה בתנועה. אלה אנשים שאוהבים ליהנות עם מוזיקה תוך כדי תנועה. יש לנו את חוג אקטואליה, למי שאוהב הרצאות. יש לנו חוג תולדות ארץ ישראל. שזה בעיה מאוד מאוד רצינית. אני חושבת שזאת אחת הבעיות הכי מעסיקות כרגע והכי חשובות. שאומר, אני הייתי עושה כך. יש למישהו רעיון? מה אתם אומרים? בגאולים יש חדר מחשבים עם 6 עמדות, שאנשים יכולים להגיע בכל בוקר להיכנס. הם זוכים לליווי צמוד של מדריכים מוסמכים, ולומדים את רזי האינטרנט ואת השימושים הבסיסיים במחשב. אחרי מאוד בעלי חיפשתי במה מתעסק. אז נודע לי מהגאולים. התחלתי ללמוד מחשבים. הצוות אין לי מילים. זה כל כך סובלני וטוב לי כאן שיהיו בריאים בשנה טובה והכל טוב, שיהיה להם הרבה כוח בשבילם. אנחנו חוגגים ימי הולדת וחגים עם בני המשפחות וזוכים להכיר גם אותם. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לכולם. בגאולים אנחנו אוהבים לשמוח ואנחנו אוהבים לרקוד. אנחנו מזמינים את כולכם אלינו לגאולים.